וגובה ניתן 9. ונעשה לזה cut extrude. cut extrude דווקא. וה-cut extrude יהיה 25. עוד דבר אחד שאני הולך לעשות פה, מישור במרחק של 40 לתוך הגוף, מאשר, נפתח על זה סקץ', נורמל 2, ואני אצייר קו אלכסוני, סלקט, ניתן גם לזה מידות, מפה לפה 18, ומפה לפה 20, ואני רוצה לעשות cut extrude, אז אני אסגור. למה הוא under-defined? כי היה חסר לו את זה. סלקט. אוקיי, ולזה נעשה cut extrude של 10. זהו. נעשה hide למישור הזה, כי אני לא צריך אותו יותר. ונעשה לזה save. אני צריך לעשות save לפני שאני מתחיל לעבוד על סרטוט. אוקיי, עכשיו, כל הנושא הזה של סרטוטים יש פה, זה כמו כזה עבודה שחורה ומשעממת, בסדר להניח שזה מה שאתם תעשו שתתקבלו למקום עבודה. אתם תהיו הביזונים הראשונים. כיף לך בשיעור. אבל תראה, מהר מאוד יגיעו ביזונים חדשים. או שלא. ויש פה כל מיני ניואנסים קטנטנים שצריך פשוט לזכור בעל פה, אז תהיו מרוכזים. בואו נלך לפה, אני אלך ל-new, אני אלך לחץ, ואני אלך ל-make drawing from part assembly. ואז ישר מטיל את זה על הסרטוט. כן. עכשיו אני צריך לבחור איזה גודל דף אני רוצה, זה הולך לפי המדפסת. A3 זה דף שנוח לעבוד איתו, A4 זה יותר מקובל, אבל זה לא משנה. ונעשה אוקיי. מה שנפתח לי עכשיו זה החלון הזה, שנותן לי לבחור מה אני רוצה שיהיה מבט חזית. מבט חזית זה לא חייב להיות המבט שהוא פרונט בפארט. אלא מבט חזית בדרך כלל זה מבט שנותן הכי הרבה אינפורמציה לגוף. אבל במקרה הזה זה גם המבט פרונט. אז אני גורר אותו לפה. גררתי לפה, שלי. עכשיו, אני לא לוחץ על שום דבר, אני רק מזיז את העכבר, והוא נותן לי מבט צד. מקליק בשביל למקם אותו. אני מזיז את העכבר למטה, נותן לי מבט על. צריך להחזיר אותו לגוף ואז... לא, אני יכול להסתובב. אבל אתה יכול גם להשאיר איזומטריה בצד? כן. עכשיו, האיזומטריה היא צריכה... אבל הוא לא נותן מבט על. כן, אני אתקן את זה כבר, אתה צודק. האיזומטריה צריכה לשבת פה, אבל זה לא האיזומטריה הנכונה. האיזומטריה הנכונה נמצאת פה. כל זה בגלל השטויות של סטנדרט אמריקאי וסטנדרטים אירופאים, והתוכנה היא תוכנה שנכתבה בארצות הברית. אז תמיד תקליקו את האיזומטריה שנמצאת פה, למעלה. שמאל למעלה. סיימתי, אני עושה V או Escape, ועכשיו אני יכול לגרור את האיזומטריה ולהעמיד אותה במקום שלה פה. איך מקטינים תכף נקטין, תכף. עכשיו, לחדי העין שמו לב שזה באמת לא המבטים הנכונים, כי זה נמצא בסטנדרט האמריקאי. צריך ללכת הפוך. לא. אני אראה לכם מה צריך לעשות. עושים פה סמן ימני על הדף, לא על אף אחד מהמבטים, והולכים לפרופרטיז של הדף. איזו? Type of projection, במקום third angle, first angle. אוקיי? ועכשיו זה מסתדר. מה? אפשר לעשות את זה מראש? לא הייתה אפשרות? אתם יכולים לעשות את זה תפתחו דף ריק של סרטוט, תשים לו את זה ותעשה save as template. ואז אצלכם במחשב זה יישאר נכון. פה התקנו את זה ככה, כל פעם שעושים ריסטארט זה מתאפס, אין טעם לעשות את זה. אוקיי? עכשיו איך אני יודע שזו האיזומטריה הנכונה? על האיזומטריה הזאת היא צריכה להיות בנויה משלושת המבטים האלה. אז יש לי פה מבט חזית, את מבט על יש לי פה, ואת המבט הזה יש לי מהצד הזה. בסדר, ככה אני יודע שזו האיזומטריה הנכונה. אוקיי, איך אתה מקטין אותה עכשיו? אוקיי.
עכשיו, הכל פה עובד על קנה מידה כמובן. אז בואו נלך עוד פעם לסמן ימני פרופרטיז של הדף, והקנה מידה הוא 1 ל-1. אני רוצה להקטין, אני עובר ל-1 ל-2. אוקיי. עכשיו כולם קטנו. עכשיו יש לי שאלה, אם אתה רוצה להקטין רק את האיזומטריה, כל השאר להשאיר באותו גודל 1 ל-1. אתה הולך לאיזומטריה ויש לה פה כל מיני פרופרטיז שלה. אחד מהם זה סקייל. ופה אני יכול לעשות use custom scale ולעשות אותה 1 ל-1. לא, כל השרטוט לעשות כאילו 1 ל-1 ורק את האיזומטריה לעשות 1 ל-2. אותו דבר. אותו דבר? אותו דבר רק הפוך. וזה הפרינציפ. לא מקובל, אבל אפשר. מה שכן אפשר גם לתת לאיזומטריה שתהיה מה עם הבתים בשיידר. בסוגים וכל מיני כאלה? רק שנייה. בסדר? ראיתם איך עשיתי את זה? פה, אני בוחר את האיזומטריה ואני אלך לפה ואני יכול לעשות את השיידר. אם למשל פה אני רוצה לראות קווים נסתרים, אז אני בוחר את זה ואני הולך לתצורה שיש קווים נסתרים. אוקיי? מה רצית לשאול? בתים מיוחדים. מה? חתכים. חתכים, מבטים מיוחדים וכל מיני דברים. כן. אתה שואל אותי או סתם מתמתח? לא, סתם. אוקיי. ואיך אני מוסיף עוד...